כדאיות, מוצר מובנה, ריבית חסרת סיכון. אחד יפה מאוד, מושפעת, מצוין, מושפעת. אחד, ריבית חסרת סיכון, אלטרנטיבה. מה עוד? מהשוק עצמו. נכון, מהתחזיות לגבי כדאיות השקעה בנכס המסוכן. מה עוד? שיעורי המיסוי. כי אם אתה עכשיו למשל שיעור המיסוי שלך משתנה, זה יכול לשנות את התוצאה. כן, כמו שאמרת היום בנדל"ן. תקופת ההשקעה. עיבוד, נזילות. סטרקצ'ר. אז מה זה סטרקצ'ר? מוצר מובנה. מי רוצה להגדיל לי מה זה סטרקצ'ר? אם היו שואלים אתכם מה זה מוצר מובנה, מה הייתם אומרים? אני יכול... כסף שאתה נותן אותו למישהו, שהוא משקיע לך אותו במדדים, מניות, כל דבר כזה או אחר, הוא מתחייב להביא לך 80%, אם במידה והוא מרוויח, 80% מהרווח. לאו דווקא, רגע, זה לא חייב להיות 80%. כמה שהתנית איתו. המוצר מובנה יכול להיות 90%, יכול להיות 70%, אבל הוא מותנה בביצועים, כל אחד עושה את המדד שלו. אוקיי, סתם נתתי 80. הבנת? ונכס הבסיס, הנכס שאתה מצמיד אותו לא חייב להיות, הוא לא חייב להיות המוצר הזה של S&P, הוא יכול להיות מניית טבע, הוא יכול להיות מניית צ'ק פוינט, הבנת? הוא יכול להיות מדד תל אביב 35, אז מה זה אומר? שני נכס, כאילו, מוצר מובנה, שימו לב למילה מובנה, זה נכס פיננסי, שמציע לך רצפה על ההשקעה, כלומר תחתית, מסוגרת ונתונה, פלוס אופציה להרוויח אם נכס הבסיס עולה. כמה? זה תלוי בסוג המוצר עצמו. עכשיו אני שואל אתכם, איפה אפשר לרכוש מוצרים מובנים? יפה, נותנים. עכשיו בוא נסתכל. נניח שאני שם 10,000 שקלים לבנק. אז הבנק יודע שהוא צריך להחזיר לי מינימום 10,000 שקלים בעוד 3 שנים. נומינלי. מה הוא יכול לעשות עם 10,000 שקלים בינתיים? הכי סולידי. הלוואות. למי? הכי סולידי. איזה השקעה הכי סולידית יכול לעשות הבנק? הוא יכול להשקיע את זה באג"ח מדינה. שימו לב, לתת את ההלוואה למדינה. מה המדינה תיתן לו? כל שנה? ריבית. יפה, כמה? 4.5 היום. יפה מאוד. כמה זה ב3 שנים? בריבית דריבית? בערך. 4.5% בשנה, 3 שנים זה 15% בערך, ל3 שנים. זה 4.5 כפול 3 ועוד קצת ריבית. עכשיו, שימו לב, הוא מרוויח 15%, מה הוא יכול לעשות עם ה-15% האלה? לקחת 5 ולהביא לי 10. נכון, אבל הוא רוצה לתת לך להרוויח מנכס מסוים. מה הוא יעשה עם ה-15% שהוא קנה? שהוא קיבל? הוא ישקיע את זה באופציות על מדדים. אתם למדתם חוזים ואופציות. אז הוא הולך, קונה נגיד אופציה על מדד תל אביב 35. אם השוק עולה, מה קורה לאופציה? היא עולה. תלוי איזה אופציה, אבל מתממשת. אופציית קול על מדד 35, או חוזה עתידי על 35, ואז אם המדד עולה הוא מרוויח, אם לא, מה קורה למחיר של האופציה? נמחק. אז מה? אם הוא נמחק הוא מחזיר לך את ההשקעה, כי הוא השקיע רק את הרווח. זה הרעיון בבנייה
של מוצרים מובנים. זה משהו חכם להעלה, שהוא טוב עם הבנקים, והיתרון שלהם זה יתרונות לגודל, שהם יכולים לאסוף קצת כסף מכל אחד, לייצר פול של השקעה, ולעשות מה שנקרא רכישה over the counter. כי לא כל אופציה היא סחירה, ואתה לא יכול לקנות אופציה ל3 שנים, אבל הם יכולים, אם הם באים לברוקר שיש לו את נכס הבסיס, הוא יכול לייצר להם אופציה ל3 שנים, ולכן זה גם לא ניתן לסחור בזה, אלא כשזה נגמר. אז זה כאילו הרעיון של שימוש בנכסים פיננסיים, במוצרים פיננסיים, כדי לייצר מוצרים שיש להם היגיון, יש להם שכל וגם כולם מרוויחים. אז הלקוח מה מרוויח? את החשיפה שלו לשוק, אם זה S&P, אז חשיפה ל-S&P, ואם זה, אם אנחנו מדברים על מדד תל אביב 35, אז זה חשיפה למדד 35, ואם זה הבנק, אז הוא למעשה מרוויח עמלות מאוד גבוהות. למה? כי הוא משאיר אצלו עלות גדולה, הוא לא קונה את כל האופציה ב-15%, נגיד הוא קונה אופציה ב-6-7% מהערך, ב-7-8% הוא מכניס אצלו כרווח. אז במוצרים מובנים יש רווחים מאוד גדולים לבנקים, לכן הם מתעסקים עם העניין הזה. ומה קורה ללקוח? הוא מאבד את הנזילות שלו, בתקופת הזמן הזו המסוימת. אז למה בנק הפועלים הפסיק עם זה? כי המוצרים המובנים שהציע הבנק הם תמיד היו לרעת הלקוח. בסופו של דבר הלקוחות למשל, היה שם, אני גם צירפתי דוגמה למוצר מובנה שהוא תלוי במה שנקרא אופציות בינאריות של מניות, כלומר אם מניה עולה עד אחוז מסוים, אז אתה מקבל רק את האחוז, לא יותר. ואז אתה יכול לבנות תיק השקעות שהוא למעשה בנוי לא בדיוק ממניות שמתנהגות באופן רגיל, אלא ממניות שמתנהגות על בסיס של אירועים שיכולים לתת לך תשואות מאוד מוגבלות. אז יצא מצב שהשוק עלה, ומי שהשקיע בנכס הזה לא ממש קיבל כסף. אותו דבר גם תראו בנכס שבנה בנק לאומי, על מדד תל אביב 35, האופן שבו מחשבים את התשואה, שזה מסתכלים על כל רבעון ועושים ממוצע אריתמטי פשוט, זה ממוצע שתמיד מוריד את התשואה. למה? אם נגיד בחודש הראשון הרווחת 1%, בחודש השני הרווחת 1%, בחודש השלישי הרווחת 1%, ואתה מחלק 3% במספר הרבעונים, אז למעשה לא הרווחת. למה? כי אתה מעקר את האלמנט של הריבית דריבית.